השידור היומי, ה-30 באפריל 2012, יום שני, שעת צהריים בחוף הטיילת וקבר השייח אשקלון, כאן צלם ים עם הסרף ריפורט. יום העצמאות חלף, מזג אוויר הפך קיצי, ובפעם האחרונה שהיו לנו גלים, זה היה לפני שבוע וחצי. היום מזג אוויר מעונן חלקית עם עננות גבוהה ובינונית, רוח צפון מערבית במהירות של 13 קשרים, והים נמוך מאוד, קרוב לשטוח. על אף שבימים הקרובים שלישי ורביעי תחל ירידה בטמפרטורות, לא צפוי שינוי משמעותי בגובה הגלים. ביום שלישי יוסיף להיות מעונן חלקית ללא שינוי ניכר בתנאי מזג האוויר, הים והרוח, וביום רביעי ירידה בטמפרטורות נוספת, רוח דרום מערבית עד מערבית במהירות של 14 קשרים, אבל גובה הגלים יעלה במקצת ואולי יספק תנאי גלישה גבוליים. ביום חמישי הרוחות חוזרות להיות צפון מערביות, תנאי הים נמוכים מאוד, וביום שישי עלייה בטמפרטורות, והים יחזור למצב שטוח. אז זוהי העונה שמתאפיינת ברוחות צפון מערביות, אנחנו נקווה שבשבועות הקרובים יהיו לנו גלים. עד כאן להפעם, המשך יום טוב.